שבעצם המבחן לחגורה צהובה זה מבחן מסכם על כל הבחינות הקטנות שהם עשו מרגע שהם התחילו את החוג. זה משהו כמו שנה וחצי, אז כל חודשיים שלושה עשינו להם מבחן קטן. ובגילאים האלו מבחן לפז זה אומר לקחת 3-4 תרגילים בהגנה עצמית, לאמן אותם כמה שיעורים, לראות שהם שולטים, ואז בודקים אותם איך הם מבצעים. ואחרי בערך שנה וחצי, פלוס מינוס, עושים מבחן מסכם על כל הפסים, על כל הבחינות הקטנות האלו. זה בעצם מבחן שיש בו לא מעט תרגילים. ובגלל זה זה לא קל, במיוחד בגילאים האלו שהם מאוד צעירים, לזכור כמות כזאת גדולה של חומר. כל כך הרבה תרגילים ולבצע נכון בלי טעויות, שמותר להם בעצם לעשות עד 3 טעויות. מי שעושה מעל 3 טעויות, הוא צריך לעשות מבחן חוזר. להציג את הטכניקות ברמה כזאת, שיהיה לו פחות מ3 טעויות. וכל הילדים בסופו של דבר הצליחו לעשות את זה יפה, ונעניק להם עכשיו חגורה צהובה, ומגיע להם כל הכבוד. אז כולם לעמוד על הרגליים. לעמוד כולם, גם אתם עומדים, בזמן שאנחנו נותנים להם את הדרגה, אתם עומדים. לעמוד קרוב לרצפה. אומר, אתה מאחר. כל מי שעבר את המבחן לחגורה צהובה, ניר, אנחנו בשקט עכשיו. כל מי שעבר את המבחן לחגורה צהובה להגיע ולעמוד ליד חגורה. לעמוד, וכל השאר עומדים ישר. ידיים לצידי הגוף. עושה קידה. יופי. לרדת על הברכיים, ככה כמוני. עכשיו להוציא את החגורה הלבנה. מי שצריך עזרה שיגיד. ומקבלים את החגורה הלבנה ושמים אותה לידכם. מי שמסיים מחכה. כך, טיפול רגיל, עוד לא נוגעים בחגורה הצהובה. רגע. אלי נאור. מאוד. עכשיו, מהחגורות צהובות, אתם יודעים איך לקשור חגורה? כן. כן? אני לא. אוקיי, מי שלא יודע אנחנו נקשור לו, מי שיודע יכול עכשיו לשים את החגורה. מי לא יודע לקשור את החגורה? אני. אוקיי, תעזרו לי בבקשה לקשור להם. תראי את הכיסים. מה מגיע להם?